בזמן שאתם מתחילים את הערב שלכם, אנחנו מתחילים את הבוקר שלנו. ואני מקווה שנהניתם מה שהיה אתמול. אספר לכם שנרדמנו וישבנו כמו תינוקות. היום אנחנו לא יוצאים למדבר, שום דד ואלי ושום נעליים. היום אנחנו הולכים לשבת חזק על המסלול ולנהוג חזק ולנהוג הרבה ולהזניק ולהקיף. בקיצור, הולך להיות כיף. בואו נעשה לכם הצצה רגע סביב המכונית. רגע לפני שאנחנו לומדים אותה עד הסוף, זה המתקן. זה מתקן מדהים. יש כאן אפשרות לקנות ממש, תראו, אנשים עם ממון קונים פה ממש נכס מסביב למסלול. זה מטורף, אתה יכול לעשות ברביקיו ופתאום מישהו עף עליך עם איזה M2 מהפנייה. הוא עשה מוצמיגים, רואים? אז יש פה ממש מין יחידות פרטיות שאתה בא לסוף שבוע, לשבוע, למה שאתה רוצה. יש לכל אחד כזה גראז' למטה, או מקום לאחסן את המכונית. זה המסלול. המסלול הזה סגור רק עבורנו היום. אנחנו יכולים לראות באופק שם את הבתים. זה עוד יחידות דיור. ושם יש פה יש בית ספר. ויש פה בית ספר לנהיגה. תראו את כמות הקורבטים, ראינו את זה לפני יומיים שהגענו. קשה להתעלם, יש פה זה 40-50 קורבטים עומדים, זה כמות מטורפת במקום אחד. אבל אנחנו הולכים על משהו אחר היום, זה מה שמחכה לנו. 10 רכבים, קדילק סיטי 5, בלק ווינג. בעצם יש את ה-V ומעל ה-V יש את הבלק ווינג, שזה הקצה של הקצה. בואו נרד למטה. אי אפשר להתגנב לשום מקום עם הקפקפים האלה. ממש. אוקיי. מה מסתתר מאחורי דלת הקסמים? אוקיי. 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 טוב, הבנתם מה זה אמריקה? אתם מבינים מה זה אמריקה, נכון? יופי. סתם, ככה, במקרה, אתה פותח את הגראז' שלך, שני קנמים. יש שני קנמים, סליחה, ארזדארים, פולאריס. 4 מקומות ישיבה, ככה לצאת עם המשפחה בכיף, לטייל, ואם קצת התעייפתם מהשטח, אז למה לא לקחת את הרדיקל שלך לאיזה סיבוב פרעות? איי, כן, ככה זה נראה. גראז' נפתח, אבל אנחנו ניפרד מהחבר'ה האלה. אולי נצליח לשכנע אותם לתת לנו סיבוב? בשלב הזה אני שותק, למרות שזה מאוד קשה. המכונית הזו כן צפויה להגיע לישראל בזמן הלא מאוד רחוק. אנחנו נברר עוד פרטים בהמשך, אבל אנחנו לא כאן רק לעשות לכם טיזינג, אלא גם לעדכן אתכם שהדבר הזה בדרך לישראל. אני מתחרה בכל עולמות הקומפטישנים וה-63 AMG שם בדיוק במשבצת הזאת. סיטי 5 בלקווינג, מגוון צבעים. אתמול דיברנו על זה, המנוע כאן הוא מגה מפלצת. V8, 670 כוחות סוס אם אני לא טועה. מטורף, סופר צ'ארג' על הדבר הקטן הזה. וזה נשמע מעולה. אני לא רוצה להעיר את האנשים פה עוד ישנים, אבל היינו מניעים כי יש פה את המפתח. יש פה את המפתח על על הווישר. אתם רק יכולים לראות את המערכת פלטה מאחורה ולהבין שהיא כולה, יש 4 צינורות שיוצאים. יש פה חבילת קרבון כזאת, או שזה בעצם הסטנדרט. גם את זה אנחנו נברר. הכחולה פשוט יפה, פשוט סרט נשימה. בואו נציץ רגע קטן פנימה. איזה פתוח. שווה בקט. נגל קטן עם הטבעת של האמצע. ויש לנו פה הפתעה קטנה. יש לנו גם ידני. אוקיי. אוקיי. יש לנו ידני. זה סימן טוב. הייתי בטוח שיביא לנו רק את האוטומט. יש כאן
את האוטומט עם טרימינג טיפה שונה, אבל זה האוטומט עם הקאמל, הפור קאמל. זה יותר יפה לדעתי, הרבה הרבה יותר מרשים. וגם ההגה עם אלקנטרה הרבה יותר מרשימה. אנחנו לא נניע אותה בשלב הזה, אבל זה יקרה ממש ממש בקרוב. אנחנו הולכים לאסוף קצת פרטים על המכניקה, מה יש כאן. אני מניח אין סוף מערכות אלקטרוניקה תומכות, דיפרנציאלים, מוגבלי החלקה. סיפור אחד מעניין, רגע לפני שנביא את כל הדיטלינג, הוא בקשר לרקסים. מערכת הבלימה כאן היא מערכת בלימה מאוד גדולה, בעיקר מקדימה, דעתי 300, כמעט 400 מילימטרים, שזה המון, זה דיסק עצום. ואחת הסיבות, או יותר נכון, הסיבה העיקרית, היא שאסור להשתמש בחלק ממדינות בארצות הברית בנחושת. מישהו החליט שהנחושת הורגת את הציפורים, ופשוט לא משתמשים בנחושת. ונחושת היה רכיב מאוד חשוב בבלמים קרמיים וברפידות, ולכן, כיוון שהם לא יכולים להשתמש בזה, הם הגדילו את מערכת הבלימה. ואתם רואים אותה כאן, שהיא מאוד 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 גדולה. זה מערכת בלימה של ברמבו אגב, עם מיתוג של V כמובן, של קדילק. שישה פיסטונים מקדימה, צמיגים חתך 35, פיילוט ספורט 4S, לא הקאפ. אבל ה-4S הוא מעל ומעבר למכונית הזו, שהיא צריכה להיות גם ביום-יום. אתם רואים כנפונים קטנים בכל פינה. ויש פה, כן, קדילק פרפורמנס אקדמי. את ספרינג מאונטן, בבקשה. אז אם אתם רוצים, תבואו, תקנו לכם איזה וילה קטנה, ובואו לאקדמיה. זה האקדמיה שהייתי שמח לחיות בתוכה. אז שנתחיל את היום, בואו נעשה את זה. מדהים, פתאום משום מקום הגיע הדבר הזה, נשפכו ממנו איזה 7-8 חבר'ה. שימו לב איזה מקצוענות, בודקים שמן, בודקים אוויר בגלגלים, בודקים שהאומים מחוזקים, בודקים שהכל עובד. בוא נשאר, בוא נחפור למישהו. Good morning. Good morning. What are you checking? I am checking the oil. The oil. Any good? It's all perfect. Yeah. יכלתם להציץ פנימה ולראות את המוטות חיזוק מצד לצד. הנה הוא יפתח שם. אתם יכולים להתרשם. בשביל לשמור על השלדה הזו חזקה, אתם יכולים לראות כאן את המוטות, מוטות חיזוק לבולמים, לשלדה, להפוך אותה ליותר קשיחה, פחות גמישה. אתה משנה כיוונים במהירויות האלה ובעומסים האלה, אוטומטית השלדה רוצה להתעוות, להתעקם. והמוטות האלה וכל שאר החיזוקים שנדבר עליהם בהמשך, באים בעצם למנוע את הדבר הזה. אני רוצה לאכול ארוחת בוקר, אבל לא אכפת לי. באנו לעבוד, באנו להראות לכם דברים מגניבים, וזה ללא ספק מגניב, אז האוכל יחכה לנו. תראו את הסוללה הזו מאחור. הם באים, בודקים שכל הברגים סגורים, שמן, כל, אתם יודעים, שלא יהיה הפתעות פה, שמישהו ייתן גז וגלגל אחד ילך לכיוון אחד והאוטו הולך לכיוון השני. זהו, עכשיו אנחנו הולכים לארוחת בוקר. הטמפרטורה מתחילה לעלות, כרגיל אתמול היא הגיעה ל-45 כמעט בדד ואלי. פה יהיה חם יותר, לא בגלל הטמפרטורה, דברים אחרים. שיהיה לנו אחלה יום. מתחילים להיערך, ציוד מיגון, מים, חטיפים. בקיצור, כל מה שצריך בשביל לעלות על המסלול בצורה בטוחה. עברנו תדריך, יש לנו יום שלם וארוך כאן. יהיה כיף, to be continued. חשבתם שאני לא אעשה איתכם סיבוב מהיר? חשבתם לא נכון. אנחנו יוצאים עכשיו לסיבוב מהיר, יושבים אחרי המדריך, אנחנו אחרי איזה 3 סשנים, כבר קצת מכירים את המכונית. הוא רוצה שאנחנו נשים מנואל.
סטארט ריקורדינג, אנחנו מקליטים את הנתונים שלנו עכשיו לתוך הכרטיס SD שראיתם שם, והוא רוצה שניסע על מנואל, אני מתחיל על אוטומט. האוטומט פה עובד פשוט מדהים, העגל, קנטרה, טוב ונעים. All right, so first lap out is going to be a warm-up lap, just kind of revisiting the track. So just kind of consider just seeing the corners, looking at the references, a little bit of lower speed, and then we'll start to kind of progress our speed as we pick the laps up. My manual drivers, we're going to be up to fourth gear. I know, Ben, you're in auto. הקפת חימום קטנה. All right, we're going to have the turning cone to the left. You know, we're using all the room available to the right. אנחנו עולים על הקרבים, תמיד, משתדלים לנצל את כל רוחב המסלול. Hey, well, we'll try to stay off that exit curving, guys. So just get it to the edge, if anything. We're on the exit curve, we're just turning in a little early from the corner. Alright, looking down the street, we'll go ahead and start to relax the right foot. And a little wide there, careful. אוקיי! יאללה, בלגן! תשמעו את הסאונד הזה, עד כמה הוא עמוק ומגרגר. אנחנו יורדים על הברקסים הקרמיים שלנו, 400 מילימטר רכבים והיגוי פנימה, כל הדיפרנציאלים מאחורה, הכל חוגג, יוצאים רחב, יוצאים רחב על האייפקס, יוצאים רחב כאן למעלה לגבעה, ישר כמה שאפשר, הבלימה צריכה להיות בקו ישר ככל האפשר, לא בפנייה, ופה אנחנו יוצאים ונצמדים לאייפקס מצד ימין. יפה מאוד, את הסופות חול שם. זה פנייה מגניבה לאיזה דריפט קטן, בואו ננסה. אבל המכונית מתקנת אותי כי אנחנו לא מבוטלים לחלוטין בשלב הזה. ניתן לאריאל קצת להתרחק ונפץ. זה צריך לבוא כאן רחב ורגוע. כי הפנייה פה היא מאוחרת, האייפקס נמצא ממש כאן, לבוא רחב וגם פה, לא למהר לבוא עם ברקס או עם גז חזק יותר נכון, וקו ישר ברקס חזק ולצלול לפנייה. אני צולל מוקדם מדי, בגלל זה אני יוצא רחב, אני צריך להיכנס קצת יותר מאוחר לפנייה. ברקס חזק בקו ישר ולעזוב ברקס ולצלול חזק, יפה לפנייה, לעזוב קצת את הגז ולהיכנס קו ישר, להיצמד לימין, יורד שוב פעם על הברקס, מדהים, אחרי כל כך הרבה הקפות בחום הזה הברקס לא דועך. שכוח להעביר הילוך. 4, 5, 6, ברקס, הילוך, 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 ונכנס הפנייה, ויוצא בכוח, מוריד עוד אחד קטן שיהיה כיף, ואבדיל, ואנחנו מתחילים להעביר הילוכים. הגענו למנתק, צאו שכוח להעביר הילוך. ברקס, 1, 2, 3, 4 הילוכים. My passengers feeling sick, so I'm slowing down. Copy, that's fine. Get to the end of the track, yeah. המזגן נגמר. טוב. אריאל, אני נצמד לימין, תעקוף אותי. זהו חברים, אנחנו מסיימים את היום השלישי שלנו, היה יום מדהים. יהיה ולוג מלא על המכונית עצמה, עם קצת יותר נהיגה, קצת יותר דיטיילים, קצת יותר טכנולוגיה ומה היא מביאה לשולחן, ואפילו כמה המחיר שלה כאן בארצות הברית. אנחנו מכאן עולים על האסקלייד, נוסעים בחזרה ללאס וגאס, ומחר אנחנו יוצאים, אני ובני, למסע לכיוון LA, לחפש כל מיני סצנות מטורפות ודברים, לא יודע, אנחנו לא יודעים לאן זה הוביל אותנו וזה מה שיפה פה. אנחנו הולכים אל הלא נודע ומקווים שנביא כמה שיותר דברים מגניבים, אז הוולוג הזה יהיה גם מחר וגם ביום שאחרי אני מקווה, וגם ביום שאחרי, ואז נחזור לישראל. עבודת עריכה מאוד מאוד ארוכה, עולם הרכב תשודר ביום חמישי הבא,
זהו, אני חוזר פנימה למזגן להצטנן, נכנסים למכוניות, אורזים, מכוניות ונוסעים. ביי.